עוקבים יקרים, בימים אלו אנחנו חוגגים חג בעל חשיבות עליונה. בחזה אנחנו עושים את מיטב מזלנו וחוברים יחדיו לסעודה חגיגית ומשמחת. אני מדבר כמובן על חג פתיחת מקומות הבילוי. אבל פרופסור, מה עם שבועות? אוי, שכחתי! חג השבועות! דווקא שלה, חג השבועות מקבל משמעות מיוחדת, ואני מבטיח לכם לקיים את מנהגיו בהתאם לרוח התקופה. בשבועות נוהגים לאכול מוצרי חלב, שבוע לטה ומיני קיש בבית הקפה השכונתי. חפצים במלחמת מים, הבריכות וחופי הים מהווים פלטפורמה מצוינת למנהג זה. מי שרוצה להסתדר בכבדים לבנים יגדיל לעשות ויתאים גם את המסכה. אני אוהבת את המשקפיים פה. ככה, לכו, תחגגו ותהנו. מגיע לכם, התנהגתם יפה. עד כאן פרופסור גומרת. ביי! בולט בשדה קוראה ברוח בעומס גרעינים קירה ובמרחב הרים יום כבר יפוג